שלום לכם, שבוע חדש בצ'מפיונס ניק. אנחנו מכריזים בכל יום על הכיתות שעולות לטורניר. האם זאת תהיה הכיתה מבית ספר גל אלון בהוד השרון? איזה כיתה מקסימה. או שאולי הכיתה מקדימה, או אולי הכיתה מחיפה, או מתל אביב. אני מאוד מקווה שאתם איתנו עכשיו, ועוד רגע גם יגיע אורח שהוא דוקטור, מה זה דוקטור? פרופסור לברצלונה. בינתיים אני אספר לכם על הכיתות שכבר הבטיחו את מקומם בטורניר שלנו. הן כרגע מתאמנות. האם אחת הכיתות שכתובות כאן בטבלה תמצא את עצמה בסוף בקאמפ נו בברצלונה? אני שמח להזמין עכשיו, אמרתי דוקטור, הוא באמת מבין הכי גדול בספורט, בטח בברצלונה, בכדורגל, הוא עיתונאי, הוא שדרן, הוא פרשן, והוא ידען ענק בכל מה שקשור לכדורגל, הישר מערוץ הספורט, נדב יעקבי. אהלן טל, מה העניינים? נדב, אתה עולה להתקפה, אני רואה פה. כן, אבל הבאתי לך פה מתנה. זה ספר שכתבתי על ברצלונה. על הקבוצה הטובה בעולם. על הקבוצה הטובה בעולם, לגמרי. מה? כל מה שרצית לדעת על ברצלונה, ולא העזת לשאול, או כן העזת. הנה, יש פה למשל מסי, חלוץ, המספר שלו 10, הוא נולד ב-24 ביוני 87, בארגנטינה, הוא 1.70 מטר, נמוך. נמוך, נמוך אבל גדול. נמוך אבל ענק. זה. וגדל במחלקת הנוער של ברצלונה. מה הסוד של הקבוצה הזאת באמת? שמע, יש פה הרבה סודות, אבל אני חושב שהסוד הגדול ביותר זה היופי והאופי. כלומר, הקבוצה שמשחקת את הכדורגל הכי יפה, ומצד שני יש לה גם עוצמות, והיא גם מנצחת וזוכה בתארים. שמע, הפרס שלנו הוא מטורף. כיתה אחת שלמה הולכת להגיע לקאמפ נו, באמת האצטדיון בעולם. האצטדיון הגדול ביותר בעולם לכדורגל, 98,000 מקומות. ומה מיוחד כל כך בקאמפ נו, באצטדיון האדיר הזה? קודם כל, האווירה. כשאתה מגיע למשחק גדול, שהוא מלא ב-98,000 צופים, ושידרתי בשנה שעברה את חצי הגמר נגד ביירן מינכן למשל, זה פשוט לא יאומן. וכשמסי תופס יום טוב, וזה קורה בדרך כלל, אתה יודע, כל יומיים וחצי, כן? אז בכלל. כל פעם שהגעתי, כמעט בכל פעם שהגעתי, והייתי שם הרבה מאוד פעמים, מסי נתן משחק גדול. וזה לא בגללי, אתה יודע, זה בגלל שהוא פשוט שחקן גדול. יש נחמד. אני לא מכיר אותו אישית, הוא די שומר על עצמו, אבל ממה שמצטייר וממה ש... אנחנו יודעים, הוא אדם מאוד מאוד צנוע, הוא לא מחפש את התהילה בחוץ, הוא לא איש שהולך ומבלה וקונה דברים בסכומי עתק. אבל הוא הולך לבלות עם הכיתה. זה נכון. שתגיע לקאמפ נו, ואולי הכיתה שתעלה על המטוס בסוף היא מכאן, מהכדור הזה. האמת שפעם ראשונה שיוצא לי לעשות את הדבר הזה, שאני תמיד רואה אותו בהגרלות, של ליגת האלופות וכן הלאה, אני מרגיש כמו בלאטר, והזוכה היא... מי עולה לצ'מפיונס ליג? יוקנעם המילית! דניאל שטיין, בית ספר הרזים! וואי, יוקנעם, הנה אתם! וואו, איזה השקעה! סחטן עליכם! שלום, האם אנחנו הגענו ליוקנעם המילית לבית ספר הרזים? כן. עם מי אני מדבר? עם כיתה ד' 2. שלום כיתה ד' 2. כאן טל מוסרי ונדב יעקבי, אנחנו באולפן צ'מפיונס ניק. אני מקווה שבעוד 5 שניות תצרכו, כי אתם הכיתה הבאה שעולה לצ'מפיונס ניק. איזה כיף! כיף גדול, שמע. אם אני הייתי בגיל הזה והייתי מקבל כזאת מתנה, וואו. אני רוצה לדבר איתך עוד קצת על מסי ועל ניימאר ועל סוארז, אבל לפני זה אני רוצה לדבר איתך על בובספוג. איך הוא משחק כדורגל? פעם אחרונה שראיתי אותו, הוא פספס מול שערי. מה אתה אומר? כן, תשמע, הוא לא משהו. מי יודע, אולי היום הוא יפקיע שלישייה. בובספוג, ומיד אחרי זה אנחנו עדיין כאן באולפן הצ'מפיונס ניק עם נדב ועם עוד כיתה שתזכה להיכנס לטורניר. אז בובספוג, זה הרגע להפקיע.